ברשות מורי ורבותיי, ברשות הרבנים, שליטה ואחד, כל הקהל הקדוש, השם עליהם יחיו. אנחנו בעמוד נון וב, שער שלישי, עמוד נון וב, באמצע, לקראת חצי. ואמרו רבותינו, זיכרונם לברכה, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. התנא אומר באבות, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע שכרן של מצוות. אפילו אם אדם ידע שמצווה זאת יותר חשובה ממצווה אחרת, אבל זה לא הנכון. אפילו אם ברור לו, כמו שיש עבירות יותר חמורות, שחייבים עליהם מיטה בידי בדין, ויש פחות שחייבים עליהם קראת, ויש חייבים עליהם מלכות, אדם יודע. גם במצוות, ודאי אם אדם עושה מצוות פדיון שבועים, היא יותר ממצווה של לתת צדקה כמה פרוטות לעני. כי יעלה בדעת שיש להשוות בין זה לזה. ואם אדם מציל נפש, הוא רואה אדם שעומד למות, והוא הצליח להציל אותו, או להציל אותו מידי רודף שרודף אחריו, ודאי גדולה יותר מאשר לבוא לבקר חולה רגיל. יש הבדלים, אדם יכול להיש מידע, אבל עם כל זאת זה לא נכון. תלוי באיזה מצב הוא היה. באבות דרבי נתן אמר, טובה מצווה אחת בצער ממאה מצוות בליצה. אז אם יש מצווה שהיא בצער, טובה ממאה מצוות, זאת אומרת אפילו ברמה שלה, אבל בתאסוף מאה, וכשאמרו מאה זה אפילו 200, אז אפשר להשוות. יש דברים בגלל הצער שהיה צריך, המאמץ, וההשתדלות היתרה שצריך לעשות, זה מגדיל ומגביר את כוח המצווה. זה מקבל תואר אחר. וזה גם באבות שלנו כתוב, לפום צערה אגרה. כי האגרה, השכר, תלוי בצער, תלוי בהתאמצות. גם כן, יש אדם שעושה מצווה, ועושה אותה כלאחר יד. הזדמן לו ועשה, אם לא עשה, לא אכפת לו. אין לזה הרבה ערך. אבל אדם שרץ אחר המצווה ומתאמץ לקיים אותה, ואם לא הצליח, מצטער בכל נימי נפשו, האדם הזה הוא זוכה לזכויות רבות. אפילו המצווה קלה הרבה יותר מחמורה. על כן אומר התנא, הברץ מצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע, אתה לא יכול למדוד את כל המדדים שיש למצווה או לעבירה, רק הקדוש ברוך הוא שהוא בוחן ליבות וכליות ויודע הכל ויודע כל המצבים, הוא ורק הוא יכולים יכול לתת מידה נכונה לכל דבר. אדם לא יכול, אדם לא מסוגל, ואינו יכול לעשות הדבר הזה. והנה בתורה, ממשיך הרב, והנה בתורה פירש, מה יעשה לכל העובר על המצוות, לא תעשה. אומר בתורה, כתוב העונש, שכר של מצוות, כבר הזכרתי את זה בעל פה כמה פעמים, כי כל הראשונים, והגאונים דיברו על הדבר הזה. הם דיברו למה לא נכתב בתורה שכרן של המצוות. לא נאמר אף פעם. עוד בעונש, העונש של העולם הזה נאמר בתורה. כמו שאמרנו, יש מרכות, יש קראת, יש מיטת שריפה, יש שחילה, יש הרג, יש חנק. יש גם כתוב בתורה שיש עבירות שמביאים לאדם כל מיני חולים רחמנא ליצלן. אבל בשכר בכלל לא כתוב בתורה.
אולי כבר יוריד את הקומה כדי שאחרים יכולים לראות תודה. אז אם כן, היות ובתורה לא כתוב, אז שואלים למה לא כתוב. אז יש פירושים, אבל אני אראה מה הרב אומר. והנה בתורה פורש מה יעשה לכל העובר על המצוות. זאת אומרת, מה העונש שלו על מצוות לא תעשה. ויחלק עליהם עונשים ומשפטים ודת מה לעשות. התורה חילקה את העונשים לפי כל דבר מה שמגיע לו. והעונשים מלכות 40, מיטה וחרט בידי שמיים, וארבעה מיטות בדין, ומתן שכר על כל מצווה לא נתפרש בתורה. עוד בעונשים מצאנו חלק, אבל מתן שכרן של המצוות לא פורש בתורה בכלל. כדי שלא יחדלו לכם המצוות הקלות ויתעסקו בחמורות לבדנה. הוא אומר פירוש משלו, רבנו יונה אחד מגדולי הראשונים. אומרים התורה הייתה מפרשת מהן המצוות החשובות, השכר של מצווה זאת הוא כזה גדול, והשכר של זאת, משל, על מצווה פלונית מקבל מיליון, המצווה אלמונית מקבל רק 100, ואחרת רק שקל אחד, למשל. אז האדם יגיד, אני אבד זמני בשקלים, ואני אעשה רק את אלה של המיליון. טוב, גם זה טוב שיעשה, אבל אם הוא יעשה רק חלק, אף פעם הוא לא משלים את עצמו. כי התרי"ג מצוות הם לא דברים נפרדים. הם בסופו של דבר מקשה אחת זהב טהור. כולם קשורים זו בזו, כולם משלימים זו את זו. ואי אפשר להפריד בהם. בזה פירשתי בסייעתא דשמיא, אמרתי למה בר מצווה? ילד רך בשנים, עכשיו השלים 13 שנה ביום אחד. אז הוא מקבל מוחין דגדלות, והתורה חייבה אותו בכל המצוות. בסדר? טוב מאוד. אבל למה כל המצוות? יש לנו הרבה מצוות. רק דאורייתא יש לנו תרי"ג. כמה יש לנו סייגים, כמה יש לנו תקנות דרבנן, כמה שבותים, כמה גזרות גזרו. הכל נותנים על ילד שעדיין הכתפיים שלו רכות, ושמים עליו כזה משקל, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אפילו בהמה שעשויה למסע, חמור למסע, כשהוא רך בשנים, בהתחלה, לא שמים עליו טון או חצי טון, יישבר הגב שלו ולא יהיה לו חמור. אז מה עושים? לוקחים לפעמים איזה עול קטן כדי שיתרגל, גם השור, העורש, בהתחלה שמים לו על הג... בין כתפיו שכן, שמים שם בין הכתפיים, משהו שיתרגל. אחר כך, אחרי חודש, מוסיפים עוד. אחרי עוד חודשיים, שלושה, רואים שאגב, הם מכירים. ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו, הוא מכיר. תודה רבה, תודה רבה. הוא יודע בדיוק, והוא יודע מתי להוסיף, ומוסיף במידה ובמשכן, בחוכמה ובתבונה. אבל לא הכל, אם ישים עליו, אם ישים מסע של חמור רגיל על עיר קטן, הוא יהרוג אותו וזה מה, לא יישאר בידו כלום. אבל צריך, למה על הילד להבדיל אלף אלפי הבדלות? נותנים את כל התרי"ג מצוות פעם אחת. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, ייתן לו 26 כמספר הוויה מהמצוות. בשנה הראשונה, או חצי שנה. אחר כך יוסיף לו עוד 26. אחרי שכבר התרגל, עכשיו ניתן לו 52 נוספים. ואחר כך, עד כי יגדל שלה, עד שיהיה מתחזק ויוכל לשאת, ונתן לו הכל. התורה לא, אתה אומר, ביום, היום 13 ויום אחד, היום, זה היום תחילת מעשיך, כל המצוות. פעם אחת. למה כך? אלא אמרתי, ההסבר הוא
כי בתרג מצוות, אם אתה מפריד אחת מהם, ולא משנה איזה אחת, זה כבר לא התורה. התורה זה כל התרג יחד. בכף אחת, בלי שום פירוד. אם אתה מוריד, אתה ניתן לו 50, תן לו 100 מצוות, זה לא תורה. זה מצוות, אבל זה לא שייך לתורה. התורה זה אחת. ולמה? כי התרג לא סתם ניתן. הלא תראו שהם מכוונים כנגד רמח איבריו של אדם, יש רמח מצוות עשה, כנגד שסה גידים שבאדם 365, יש 365 לא תעשה. ויש באדם תשיו עצמות. 716 עצמות. יש גם כן כנגד זה המצוות מסודרים. התרי"ג ועוד הרבה. הדברים מחושבים, והשלמות של העבודה היא מביאה תיקון העולם. ולכל אדם, מיום שברא השם את האדם, בפרט מיום התורה, יש לו תיקון שהוא צריך לעשות. והתיקון תלוי בכל התרי"ג. ואם יחסר אחד מהם, הוא לא מתחיל את התיקון. הביתי ראיה לזה מהלכה מפורשת וירדעה בהלכות גרים. אם אדם בא להתגייר, מה זה עיקר הגרות? נכון, עושים לו מילה ועושים לו תבילה. זה הדברים הטכניים, ההכשרה, שיהיה מוכשר לתורה ולקדושה, לקבל קדושה, לקבל שכינה, צריך להוריד את התומה, זה העורלה, היא תומה חמורה. אחרי שהורדנו את העורלה, עכשיו הגוף שלו מושלם, עכשיו אומרים לו תעשה תבילה, להוציא כל תומה וכל חלאה שבו. עכשיו תקבל תורה ומצוות. טוב, וזה העיקר, זה הגרות. הוכחנו ברמב״ם שמילה גרות פירושו קבלת מצוות ותורה. התגייר, כוונה קיבל עליו, התגיירה, קיבלה עליה התורה ומצוות. זה ברור. מה יהיה אם הגר הזה אומר, אני מקבל עליי כל המצוות, חוץ מאחת. בחר זה אחת, למשל להגיד, אני, את כולם אני מוכן לקבל. אבל מצוות חליצה הוא לא רוצה לקבל. שוטה שבעולם, איזה חליצה, בכי, כי שבועחים, הוא עכשיו עוד אין לו אח, עוד לא, אין לו בבכי אמות, מתי זה יקרה? והוא גר, אחים שלו לא נקראים אחים, אין לו בכלל, מה אתה דואג? לא, אם הוא יאמר אני לא מקבל, אפילו שאף פעם לא יבוא לידו. הוא לא גר. יקבל כל המצוות, ויקיים אותם בכל ההידורים. הוא לא גר, הוא לא התחיל את הגר. אז זה הוכחה המקשה האחת של המצוות, זה אי אפשר להפריד בכלל, בכלל, בכלל. ועל כן, תשאלו שאלה פשוטה, הרי לא כל אחד יכול לקיים כל התרי"ג מצוות. מי שאין לו בכור, נולדה לו בת ראשונה, מה הוא עושה? לא עושה פדיון. מי שאין לו בן, לא עושה ברית. מי שאין לו בית, אין לו עושה מזוזה. מי שאין לו מה לאכול, לא מברך ברכת המזון. מי שהוא לא כהן, לא מקריב קורבנות. והיום, גם להביא קורבן אין לנו, כי אין לנו מקדש, ולא כהן, ולא מזבח. אז איך עושים? אז הראשונים כבר דיברו בזה. ויש שאמרו כל ישראל ערבים, מה שהכהן עושה זה ערבים גם ישראל, ומה שישראל הזה עושה פדיון זה גם אחרים ערבים. ועוד יותר, שזאת התורה לעולה ולחטאת התורה. אדם שלומד פרשת קורבן עולה, מעלה עליו הכתוב שהוא הקריב עולה. קורא פרשת, לומד פרשת של עמים, מעלה עליו הכתוב. קורא פרשת כי יבנה בית ועשית מעקה ואין לו לא בית ולא מעקה, כי יהיה מצוות מעקה. התורה משלימה, אבל מתי התורה משלימה? כשאדם עושה את כל המצוות, שבידו לעשות אותה. רק יש מצוות לא בידו. תורה משלימה. אבל אם הוא גם מה שבידו לא עושה, איך תשלימה? מה שבידך אתה לא עושה, איך אתה עושה שנשלים לך?
זה ההסבר הכולל. עכשיו נראה, ויש הסברים עמוקים על העניין הזה שלא כתוב שכר המצוות. הוא אומר, רבנו יונה, אם היה כתוב שכר המצוות, אז האנשים היו רוטפים אחרי המצוות הגדולות שהשכר שלהם גדול, ולא היו מקיימים את המצוות ששכרם קטן. ממילא הם, לא, הם בכלל לא שייכים למצוות, לפי מה שהסברנו, כי זה לא, הוא מעשיר. אז זה, בשביל זה התורה לא כזה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני חוזר על הדברים. והנה בתורה פורש מה יעשה לכל העובר, המצוות לא תעשה. ויחלק עליהם, התורה חילקה את העונשים. עונשים ומשפטים בדת מה לעשות בהם. והעונשים מלכות 40, זה חלק מהעונש. מיטה וחרט בידי שמיים, זה יותר חמור מלכות כמובן. וארבע מיטות בדין, שקילה, שריפה, הרג וחנק, עוד יותר חמורי. ומתן שכר של כל מצווה לא נתפרש בתורה. אומר למה? כדי שלא יחדלו לקיים המצוות הקלות והתעסקו בחמורות לבדנה. ואז נמצא שהם בכלל לא נמצאים בגדר התורה. כשלוקחים רק חלק מהמצוות, ומניחים חלק לא לקיים אותו, אז הם בכלל לא בתוך התורה. ומשלו על זה מעניין מהמלך, אשר אמר לעבדיו לנטוע בפרדסו כל עץ נחמד. אמר להם, תעשו לי פרדס, אבל אני רוצה שיהיה לי שם יום אחד יתחשק לי תפוח, יש תפוח. יום אחד אני ארצה אגס, יש. ואם ארצה גם איזה פרי אחר כמו גויאבה או משהו, יש, מכל המינים. אבל שכר אמר לתת להם, ולא הודיע שכר מטע כל אילה. אמר להם, תדעו לכם, על כל עץ אני משלם. אבל לא אמר כמה ישלם, יש עץ קשה, ויש עץ קל, ויש עץ יקר. הוא לא אמר, כי חפץ המלך אשר לא יחסר כל בפרדסו. הוא רוצה שיהיו שם מכל עץ מאכל אשר יאכל. אז אם על כן נטעו רב מינים, נטעין האמנים. יעשו שם מכל המינים ונטעין האמנים. ואילו ידעו עבדיו שכר נטיעת כל העץ מעשה הפרדס, אם היה מודיע להם מראש כמה שכר נותן, אז ייתנו את כל עמלם בנצרי מטעיו אשר שכרם רב מן השאר, להרבות השכר. היו הולכים לנטוע רק את אלה שהשכר שלהם הרבה, כדי שיהיה להם הרבה כסף. כן, ואז מה יהיה? יהיה פרדס, לא ימצאו בו לא פרי פלוני ולא פרי אלמוני, כי אלה פשוטים, הוא רוצה הכל. כן, עניין המצוות. כי המאכל, כי הועיל, הועיל השם לזכות את ישראל בקיום כל המצוות, להנחילם חיי העולם, ולהיות כל המצוות יחדיו לביאת חן לראשם. כי בהשלים חוק מלאכתם, הרי מזכורתם תהיה מזכורתם שלמה מהם. בהשלמת כל המצוות שאדם מסוגל לעשות, יעשה אותם, אז שכרו עצום, הכל מצטרף. אבל אם השם היה מגלה לנו שיש כאלה מצוות כל כך יקרות, שנקבלים עליהם כל כך שכר, ויש כאלה פשוטות, כל אחד ירוץ לדברים העיקרים כדי להרבות את חלקו בעולם הבא. הלא ידעת, כי אמרו רבותינו זכרונם לברכה, כל העוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה. אף על פי שאמרו תלמוד תורה כנגד כל המצוות,
הרי אמרו, תלמוד תורה כנגד כל המצווה, הקלה שכרה גדול, והפלא אשר לא ילמד ולא יספר. אמרו, קודם כל, תלמוד תורה את כולם, אבל מצד שני, הגמרא בעבודה זרה אומרת, שאם אדם לומד רק תורה, ולא מקיים מצוות, אז אמרו עליו רחמנא ליצלן שאין דומה כמי שאין לו אלוה. זאת אומרת אין לו עול, אין לו אלוה, פירוש אין לו עול מלכות שמיים. כי אם אין לו עול מלכות שמיים, איך אתה לומד תורה? והתורה אומרת תעשה תפילין ולא תניח תפילין. והתורה אומרת תעשה חסד ולא תעשה חסד. דומה כמי שאין לו אלוה. זה אדם רחמנא ליצלן. עושה, לומד, אבל בלי אלקות, בלי קבלת עול. זה מצבו שמייצילנו, מצבו קשה ביותר. חמנה ליצלן. על כן אומר הרב, הלא תראה במצוות שילוח הכן, שם בה תורח ולא פיזור ממון. נאמר עליה למען התבלך וערכת הימים. אמרו רבותינו, זכרונם לברכה, ביעקב אומר, אין לך מצווה קלה בתורה שאין תחיית המתים תלויה בה, שנאמר שילוח הכין מעני תבלך, וערכת הימים, מעני תבלך, לעולם שקולו טוב, וערכת הימים, לעולם שקולו ארוך. ומה עם מצווה קלה שיגבה כאיסר, אמרה תורה כך, מצוות חמורות, עד כמה וכמה. אומר, הביא פה את מה שאמר ביעקב, אמרו את זה רבותינו בחולין, שביעקב אומר, המצוות שילוח הכן, כי יקרה כאן ציפור בפניך. מה כי יקרה? מלשון מקרה, הזדמן. הוא לא מחפש, הוא לא קונה את זה. הוא הולך בשדה, ורואה על איזה עץ כאן ציפור. אומר, ברוך לראות, הוא רואה שם ציפורים וביצים, והאם רובצת. והוא משלח אותה ולוקח הציפורים, או את הביצים, והוא קיים מצווה ואמר, מה אני תבלך בעולם הזה, בעולם שכולו, זה לא רק שניהם, רבי יעקב אומר שניהם, תבלך בעולם שכולו טוב, וערכת הימים בעולם שכולו הרבה. הוא קונה העולם הבא, במה? לא תורח, הזדמן לו, לא הפסד ממון, לא עלה לו אפילו ברוך. אז קל וחומר, מצוות שעולים הרבה, קל וחומר מצוות שהם דורשים הרבה מאמץ. במקום אחר אמרו, שתי מצוות שנאמר בהם מעני תבלך. אחת, שילוח הכן, ואחת, כיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם, כמעט אין קשה ממנה. יש שאצלם הולך קל, כיבוד אב ואם. אביי, עליו השלום, כשאמו התעברה, אביו נפטר. וכשילדתו אמו, גם היא הלכה. כשזה קוראים לו אביי, אמרו בראשי תיבות, אשר בך ירוחם יתום. מי גידל אותו? רבה בר נחמני, רבו. הוא גידל אותו כאב וגם לימד אותו תורה. ורבה בר נחמני, הוא קרא לו נחמן, נחמני. אז לא רצה להגיד נחמני, כי זה שם אביו של רבה. אז היה אומר לו אביי, אביי פירוש אבא שלי. אבי, אבי אבי, רחב ישראל. אז על זה אמרו, אמר, אשרי מי שלא ראה אותה, כי זה כל כך קשה. ואדם קשה שיצא לפעמים, בפרט בזקנתם, קשה להם. והם לפעמים מגיעים מצב שכבר לא כל כך שולטים, לא על הגוף ולא על הדעת. צריך סבלנות והוצאות וללכת ולבוא. ולהתחנן לו שיוכל, להתחנן לו שישב, להתחנן לו שיקום, שירחץ. רבותיי, אני מכיר כמה אנשים שעושים מאמצים עליונים כדי לכבד, אבל לא כל אחד מסוגל. ומי שעומד בזה, זה עולה לו בתורח ובכספים ובסבלנות אין קץ, מבטר על כל החיים כמעט. ומה נאמר בו? למה אני תבלך? שילוח הכן,
הלך בדרך, מצא קן ושלח אותו, אמר לה, לאמא, דרכי מכאן. ורוקח את הציפורים, מה אני תבלך? זה ככה עמידה. אז אנחנו יודעים שכרן של מצוות. אנחנו יכולים להבין. יש בגמרא בברכות אמרו, האומר, לפעמים אדם אומר בתפילה שלו, ועל כאן ציפור יגיעו רחמך. כוונה, כאילו אומר, הרי אתה רחמת על כאן ציפור. יגיעו גם עלינו תרחם כמו על כאן ציפור. אז מי שאומר ככה משתיקים אותו. כך פסק הרמב״ם. הרמב״ם פסק בהלכות תפילה שאומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, משתיקים אותו. ראיתי בספר של הרב קוק, עליו השלום הגדול, יש לו ספר על התפילה, אפלי ואפלי. עולת ראייה. ושם הוא מקשיק קושייה עצומה. אומר הרמב״ם בהלכה כתב, מי שאומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, משתיקים אותו. והרמב״ם הגופה בספר שלו, מורה נבוכים, אומר, מה הטעם שכאן ציפור? כי השם מרחם על בריאותו. אז תראה. והוא מתרץ עליו השלום. הוא אמר שבתור לימוד להבין, מותר לנו להגיד דברים אפילו לא ברורים. דע את אלוקים. אנחנו רוצים להבין את התורה, רוצים להבין את המצווה. לא תמיד אנחנו זוכים להבין עד עומק הדברים. אבל מותר לנו לומר, אפשר, אפשר אחרת. לא, לא, אני חשבתי ככה. אבל בתפילה, האומר על כאן ציפור, זאת אומרת, אתה כבר מחליט, משתיקים אותו. תפילה צריך לומר רק דברים ברורים. מה שלא, בשביל זה אנחנו אומרים את התפילה, שתקנו אנשי כנסת הגדולה, שהם דקדקו אלף אלפי דקדוקים על כל אות בתפילה, אי אפשר לתאר. כי התפילה זה בניינים, בניינים. רבנו ארי אומר, כל התפילות, כן, הלילה זה הילולה של הארי, נמת השם הזכרנו אותו. האב, זכותו ירן עליכם, ואנו על כל ישראל, שתעמוד הזכות שלו, שיבנה בית המקדש ויבוא משיח, ימהרה בימינו, ונשגב השם לבדו. רבנו הארי אומר, כל התפילות שהתפללו מיום שנברא העולם, ועד סוף העולם, כמה יהודים היו מאז? מישהו יכול למדוד מיליארדים, כי כמה כל שנה הולכים, כמה כל שנה נולדים בכל העולם היהודים. אבל מאז 5,784 שנים, אומר כל תפילה של כל אדם הוסיפה, יש בה חידוש שאין בקודם. לא רק מאדם לאדם יש חידוש, גם באותו אדם, כמה אדם מתפלל במשך מחיים. כל יום שלוש תפילות, חוץ מעוד מה שהם עושים. אם הוא חי 100 שנה כמה זה, 365 ימים, כפול 3, כפול 100, בעלי חשבונות יכולים להוציא לנו פה חשבון גדול מאוד. אף תפילה לא דומה לחברה. כל תפילה עושה תיקון אחר מה שלא עשתה קודם. ואותו דבר בכל אדם זה עוד פעם תיקונים אחרים. אז אם נעשה חשבון זה מיליארדי מיליארדי, ואף אחד לא דומה לך. כל התפילות זה מיליארדי מיליארדי, ואף אחד לא דומה. אז אדם לא יכול לחשוב בדעתו שהמצוות הם אותו דבר, או זה יותר חשוב. לכל דבר יש השלמה, וכל אדם בא בשביל להשלים משהו. רק המטרה היא לעשות את המצוות. ולרוץ, ורץ דבר מצווה. לא לחכות שהיא תבוא לידך. לרוץ אליה, להיות זריז במצוות. היות והלילה הוא דברי הילולה של רבנו ארי עליו השלום. והיות והלילה גם אנחנו לפני שבת חזון. שזה בעצם עוד כמה ימים אנחנו משלימים את ימי בין המצרים, השם יהפוך אותם לטובה ולברכה.
קרא עליהם מועד שהיא מועד טוב, שיתגלה בו המשיח במהרה בימים. אריזל עליו השלום היה מיום שנולד ודאי קיבל נשמה מיוחדת. נשמה מיוחדת מאוד, גבוהה מאוד. שיכל, זה הכנה שהייתה לו להגיע למה שהגיע. אבל כמובן גם כשאדם נולד עם נשמה גבוהה, יכול לנצל אותה לתוספת תורה וקדושה בלי סוף, אבל יכול גם לעשות מהכישרונות ומהרמות הגבוהות שבהם חנן אותו השם, יכול לעשות בהם פשעים גדולים. יכול, כמו שאומר הרמב״ם, יכול אדם לבחור דרכו להיות כמו משה רבנו, חלילה כמו בלעם הרשע, מהקצה לקצה. גם בלעם היה לו כישרונות והיה לו אפשרות להגיע לנבואה, אבל הוריד את עצמו ואת עמו ואת כל העמים שהיו איתו, הוריד אותם עד לשאול תחתית ויותר ממנה. אז אומר הארי עליו שמרי, היה מאז ומתמיד. הוא בא בשביל, למד תורה הרבה, הוא למד אצל בעל שיטה מקובצת, רבנו בצלאל אשכנזי. רבנו בצלאל אשכנזי היה תלמיד של הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, עליו השלום, שהיה במצרים, ובסוף ימיו בא לצפת, שם הוא חבור. הוא היה יותר מבוגר מרא, הבית יוסף. כשהגיע לצפת, היו יושבים בדין, ומרן היה מחתים אותו קודם, בראש, את הרדב"ז. אז תלמידו של הרדב"ז זה רבי דוד בן זמרה, אחד רבי בצלאל אשכנזי. יש לו גם תלמיד מעריקה של רבי יעקב קסטרו ועוד. אבל זה היה תלמידו שחיבר שיטה מקובצת על הרבה מסכתות, והוא היה רבו של האריזל. והוא למד איתו והיו כתבים, החידה מספר, שהוא ראה כתב יד על אחת המסכתות של האריזה. היה גאון עצום כמובן, ולמד כל התורה. ואז הגיע שיהיה לו גילוי אליהו בקביעות, לימד אותו את כל הקבלה. אומר, לקח אותו, ככה חידה אומר, לקח אותו לימה של כנרת, לטבריה, והשקע אותו מבארה של מרים. ואז נפתחו לו שערי חוכמה מיוחדים. אומר הרחידה, אומר, ואני אומר, שיוודאי גם הביא לו מאפר הפרה האדומה, שהוא שמור עדיין, והיזע עליו כדי להשלים תאורתו, כדי שיוכל להגיע למדרגות שהגיע בהשגת דרכי השם בקבלה, מה שעלה ונתעלה למעלה ראש, עליו השלום. הוא היה גם כן בצפת, אותו זמן צפת הייתה דבר פלא, מרן הבית יוסף היה הרב, והבדין, והיו איתו עוד גאוני עולם כמו המבית ואחרים, והגיע הרדב"ז, והיה שם באותו זמן רבי משה קורדובירו, שהוא תלמיד של מרן בהלכה, יש אומרים שהוא לימד את הארי קבלה, ואחר כך הארי עוד עלה גם כן. רבי שלמה הלוי אלקבץ, גיסו של הרמ"ק, שהוא חיבר לך דודי, גם הוא היה מגדולי המקובלים בעולם. היו עוד גאונים והיו צדיקים וחסדים, אי אפשר לתאר לך את הצפת, אי אפשר לאדם להבין איזה, והדרשן של צפת היה רבי משה אלשיך, הוא גדול התלמידים של מרן הבית יוסף, והוא גדול, אמרו עליו, ממשה עד משה לא קם כמשה, בדרוש של התורה לא קם כמשה, כמו רבי משה אלשיך. הארי היה הולך בקביעות לשמוע את הדרשה שלו, והעיד עליו שהתורה שלו זה אחת מה-70 פנים של התורה. ככה העיד עליו. גם רבי חיים ויטל מביא אותו בעניין י"ב כיכרות של המוציא בשבת, אם צריך גם ביום, אז הוא אומר, מורי ורבי רבי משה אלשיך, וגם רבי חיים ויטל תלמידו. הם היו עליהם השלום, ישבו ולמדו ועסקו בתורה. היו לו חומרות מיוחדות שהחמיר על עצמו ארי, והרבה דברים שנהגו בהם אלה שהולכים קצת על פי הקבלה, ויש בזה דעות, גם יש מעלות.
אז הוא למשל עליו השלום היה מחמיר שלא לאכול את החלק של הבשר האחורי. למעשה הבשר הכי טעים זה נמצאים בחלק האחורי של הבהמה. הפילה האמיתי והסינטה, הדברים עיקרי ערך, הוא לא היה אוכל בחמס האחורי כי צריך שם ניקור גדול. והיה מפחד אולי. אז אומרים שפעם הזדמן את מרן בית יוסף, ומרן כיבד אותו והביאו לו בשר. אז הוא שאל את הרב, האם הבשר הזה מהחלק האחורי? אמר לו כן. אמר לו, אני לא אוכל אחורי. אמר לו, אני ניקרתי בעצמו. זאת אומרת, השולחן ערוך בעצמו ניקר אותו. אז אומרים שהוא עשה עצמו כאילו מחטט, ואז הוא קורא למרן, הוא הולך אליו. אמר לו, אני חושש, אולי יש פה איזה גיד. אז מרן עליו שלום, היה לו פלא, איך אותו רגע בא אליו המגיד שהיה לומד איתו, המלאך שהיה לומד עם מרן קבוע, אמר לו, לא תאמין לו, אתה לא השארת שום דבר, רק הוא לא רוצה לאכול, כי הוא נוהג אפילו בקיר יוצא גידים, זה, לא תשמע לו. אמר לו, לא תבחד, אתה לא השארת שום דבר. קדוש העליון, אפשר לתאר את הקדושה שלהם, איך הם התנהגו עליהם השלום. הוא היה רואה, כמו שמעיד עליו בחיים ויטל, תלמידו. הוא למד אצלו בסך הכל, בחיים ויטל מצאו שנה וחודש. הוא לימד אותו את כל התורה הזו. הוא גם לקח אותו, השקע אותו מבירה שמריאם, כדי שיוכל להכיל את כל התורה. היו לו עוד תלמידים, אבל הוא היה שמינה אותו לכתוב את התורה. הוא היה מוסמך, כמו שיש בזוהר, של ביאבא וענה כתבנה, סברנה, הוא היה כתבן של כל דברי הזוהר והידרות, כך גמור בחיים איתה ליד. וככה הם היו לקדושים אשר בארץ, הם היו מתנהגים בקדושה יתרה, ומחמירים עצמם. חומרות יתרות, אי אפשר לתאר את רובי החומרות. היו פעמים שהגיע הזמן לגלות משיח, ובעבונות נטרפה השעה מסיבות שונות. והגענו עד הלום, וברוך השם אנחנו היום נמצאים ודאי בחבלי משיח, והם קשים מאוד, מאוד קשים. וכמה שהמשיח מתקרב להתגלות, הקשיים נעשים, אנחנו רואים דברים שלא הם מעולם. לזרוק אלפים אלפים של טילים, כבר לא פעם ראשונה, וכל פעם נהיה יותר גרוע. ומה ששלחו, מה שהם עכשיו מאיימים, אבל ואנחנו בשם השם אלוהינו נזכיר. אם אנחנו באמת היינו חיים רק על הנשק שלנו, ורק על החוכמה שלנו, ורק על הכוח שלנו, יש מה לפחד. כי יש עוד כוחות, יש עוד בעלי חוכמות, יש עוד בעלי נשק, ואין לדבר סוף. אנחנו עם קטן, אנחנו במתי מעט, מקום קטן, ויש לנו אויבים יותר מחול הים, ממזרח ומערב, מצפון ומים, מבפנים, מבחוץ, אנחנו מוקפים. אם היו סופרים על כל יהודי, יש אולי מיליון של אויבים, אולי, אם היינו סופרים, כי כל מי שלא יהודי הוא שונא יהודי. אלא מה, אנחנו לא על כוחנו נשענים. ישראל נושע בשם, ישועת עולם, בשם דווקא. נכון, צריך לעשות השתדלות, חובה לעשות השתדלות. חובה להקים צבא, גם דוד המלך הקים, גם משה רבנו עשה צבא וישוע בן נון. אבל משה רבנו בא, אמר אלף למטה, למדנו שבוע שעבר, אלף למטה. אבל עיקר, אז היא אמר בספר מלחמות השם. מלחמות השם עיקרם בספר, ספר התורה הקדוש, כשמקיימים אותו, כשלומדים בו, בספר מלחמות השם. עד כדי כך שיעקב אבינו אמר ליוסף, ואני נתתי לך שכם, את העיר שכם, אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. אומר לו, אני לקחתי מהאמורי. אני הקיתי אותם שוק על ירח ולקחתי מהם את עיר שכם ואני נותן לך אותם.
שאלו המפרשים כולם, וכי הוא לקח? שמעון ולוי הם הלכו. אלא מה? תגיד, זה בניו, אולי הוא שלח אותם. להפך, הם לא אמרו לו. הוא כעס עליהם. אמר להם, עכרתם אותי בעין ישוי הארץ, להבאישני, ואני במתמעת, ונספו עליי וחילוני. צעק עליהם. אז הוא צעק עליהם, הכפיד עליהם, הוכיח אותם, ואחר כך הוא אומר ליוסף, אשר לקחתי מידי, אומרי, בחרבי, אז אומר התרגום, בחרבי ובקשתי, בצלותי, ובא אותי, טוב, יפה, אבל למה אתה אומר בחרבי? תגיד, אני התפללתי עליהם. כי באמת כך כתוב, במדרש מפורש, שכשהם היו נלחמים, הוא ידע מזה, ועמד והתפלל עליהם. טוב, אז תגיד, התפללתי, תגיד, אני עזרתי להם, אבל מה זה לקח? ולמה לקרוא לתפילה חרבי ולתחנונים קשתי? למה? תגיד, בתפילי בעותי וצלותי, בתפילותי ובתחנונה. אלא יעקב אבינו עליו השלום, הוא נקרא תיתן אמת ליעקב. מה זה תיתן אמת? צריך לומר, כמו שכתוב, יעקב עליו השלום, צריך לומר, הוא איש אמת. הוא היה איש אמת, בסדר. יעקב ישתם, יושב ואלי, מה זה תיתן אמת ליעקב? אלא תיתן אמת ליעקב, כי על האמת הזאת נלחמים כל העולם. וכל אחד, אפילו אדם עם חברו, אפילו איש עם אשתו, אומר, אני אמרתי את האמת, את שיקר, והוא אמרת לו, לא, או שני שכנים, או שני חברים. זה עמים עם עמים, כל אחד אומר, אני האמת איתי. כל אחד מאמין בכל ליבו שהדבריו הם האמת ודעותיו הם האמת והשני סתם משקר ומבלבל את הראש. אז איך נדע? תיתן אמת. את אמת המידה שבה קובעים מה אמת ומה לא אמת זה ניתן ליעקב. תיתן אמת ליעקב. הוא קובע ובכל הדברים הוא הראה שלא מחשבותי מחשבותכם, לא כמו שחושבים. לא מה שהעולם חושב, זה מה שהוא חושב. עליו השלום הוא הראה, עשיו נולד בכור. הוא אומר, אני עשיו, אני בנך בכוריך. אלא הוא הבין שבכור אמיתי, זה מישהו בכור, עושה את האומנות של הבכור. עובד השם, משגיח על המצוות, מתרחק מכל עבירה. זה הבכור. בני בכור ישראל. הוא פה לימד שהמלחמות, עיקרם זה לא החרב, וזה לא הקשת. זה לא שהתורה מוסיפה והתפילה מוסיפה, אלא הם שעושים את הכל. אשר לקחתי מיד האמורי, הרבי וקשתי. ואני לקחתי, כי אני התפללתי, כי זה העיקר. וזה החרב האמיתי, וזה מה שהוא מתכוון לו. וכן על זה הדרך. אז אנחנו צריכים בחבלי משיח, אם נסמוך על כוחנו. ראינו שאם השם לא שומר עיר, אם השם לא ישמור עיר, זה שפחת שומר. ראינו מה שקרה עם החיילים של השם ישמור אותם ויגן עליהם, שהם באמת הכי טובים בעולם, ועם המודיעין הכי טוב בעולם, רואים מה שהם עושים, ועם הנשק הכי טוב בעולם. אם לא הכי טוב, מהכי טובים זה ברור. והכל כשהשם גזר גזרה, נסגרו העיניים ונקשרו הרגליים, וידיים לא עובדות, ונעשה כזה אסון נורא והיום. השם יצילנו. היינו חושבים, מה זה אם השם לא ישמור עיר? שומרים של הגה, עומדים באיזה מקום, באיזה תחנה מרכזית, עומדים עם מקלות. אז אנחנו אומרים, מה שם לשמור על זה, על אלה, אנחנו סומכים אליה. יבוא מישהו, ייתן להם שתי סתירות, והם, מה זה? עם השם לשמור, עכשיו התברר, לא. אפילו הצבא הכי טוב, והנשק הכי טוב, והמודיעין, אם השם לא ישמור עיר, שם שחד שם. ואם השם ישמור עיר, אז צריך את השומר, אבל השם הוא השומר. צריך שומר כי השם ציבה שנעשה את הכל בדרך הטבע. כי השם רוצה, כך הוא ברא את העולם, כדי שיהיה ניסיונות.
אז נותן לאדם לעשות, והוא נותן לו להרגיש כאילו הוא עשה גם את הכישלונות, גם את הניצחונות. נותן לנו להרגיש, זה בשביל זה יש בחירה אמיתית, בלי שום פקפוק. אז השם לא אבל אז, מי שעושה, זה רק הוא יתברך. כותב הגאון מבינה בפירושו לספרת צניעותה, ספרת צניעותה, זה עליו בנוי כל הזוהר הקדוש. זה ספר קדמון שהיה בידי רבותינו ואבותינו, והוא היסוד והשורש לכל הזוהר והידרות. וישאל הפירוש של הגאון מבינה, מה הוא עושה? הוא מביא מהידרות, מביא מהזוהר, על כל אות, על כל... זה שמה ממש אותיות, והוא כותב שם בסוף הספר, לקראת הסוף, אומר שצריך להאמין ולדעת שכל מה שנעשה אצל כל אדם, בכל עת, בכל רגע, הכל מת השם. ואפילו אצל הגויים, ואפילו אצל הבירועים, חיות, הכל מת השם. אבל הוא מוסיף שכל זה כתוב בתורה, רק צריך לראות את זה. הכל כתוב, לכל הדורות, לכל הזמן, כל מה שיש, הכל כתוב בתורה. דברים נוראים. אז אנחנו צריכים בימים האלה להתחזק באמונתנו. אנחנו מתפללים על החיים. אנחנו בוכים דבר יום, לא כל יום, עשרות פעמים ביום. כואב לנו על כל פציעה, על כל נגיעה. לא מגיע להם, מגיע להם רק קדושה וטהרה השם ישמור עליהם. אבוננו היתו אלה שיש כזה חילול השם, שחיילים שלנו נהרגים או נפצעים. זה חילול השם, זה אבונות שלנו. אבל מצד שני אנחנו צריכים לא להתבלבל. עם כל החיילים, כל הצבא, השם הוא המושיע, ישראל בטח בשם. השם שומר ישראל, לא ינום ולא ישן. ועל כן גם לא צריכים להיבהל. יאיימו מכאן ויאיימו משם. אנחנו יודעים שהמצב לא פשוט, כי זה חבלי משיח. אבל מי שיושיע את אבותינו, ומי שיושיע אותנו בכל המלחמות, ומי שעשה לנו ישועות, הוא יושיע. ברוך אתה השם האל המושיע, כך אומרים. אז לא היה לנו לא צבא, ולא היה לנו ממלכה, ולא ממשלה. מימי המן, והמן עמד וקנה את ליבו של אחשוורוש. וגם הוא שונא ישראל. ואמרו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, טף ונשים ביום אחד. והשם הפך שלייתם על פניהם, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים עשה. ולא עזר להם כלום. גם היום נתחזק באמונתנו. נתייצב בביטחוננו בשם, ולא נראה ולא נפחד ולא נחת, נוסיף תורה, בפרט השבת הזאת, להוסיף הרבה תורה, גם מחר, גם הלילה, כל מי שיכול להוסיף, ולהוסיף לקרוא בזוהר, כל אחד תמיד אמרנו צריך לקרוא כל יום, עמוד לפחות מהזוהר, אפילו רק קריאה בעלמה, לא צריך להבין, אף אחד לא מבין את הזוהר, רק קריאה בעלמה, עכשיו יותר, כל אחד יקרא בזוהר, לא לעזוב ולהתפלל לשם ולהרבות תפילות, זה מה שצריך, אבל לפחד לו, לפתוח בשם, עזרנו בשם אדוני השם, ישראל נושע באדוני תשועתם, הוא יפר עצתם, יקלקל מחשבותם וישב גמולם על ראשם, חרבם תבוא בליבם, חשב אותם שבנו, ונשמע ונתבשר בשורות טובות. וישועות קרובות בעזרת השם. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד ושלמה, וליהו הנביא ואלישע הנביא, וכל החילות, וברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ונשיהם ובניהם תמידיהם, לכל אשר להם, וגם את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל אנשי הביטחון, ביבשה, באוויר ובים, וכל היהודים בכל מקום שהם נמצאים, אתה השם תשמרם, חצינה רצון תעתרם ותשיע אותם, תציל אותם, תבטל מעליהם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות, וזו עליהם ועלינו גזרות טובות, שעות ונחמות, והפר עצת אויבינו ושונאינו בכל מבקשי רעתנו,
תזרם ורוח תסיים, שערת אביצותם, יהיו כמות לפני רוח, ומלאכנו את רוחי דרכם חושך ופים והשבועים, בישועה וברחמים גדולים. גם כל החיילים יחזרו בריאים ושלימים, בגופם, בנפשם, ברוחם, בממונם, בכל אשר להם. וכזכו יהפוך את הימים האלה לימים טובים ולמועדים טובים ולשמחות ונסו הנחות ומהרה בימינו אמן ירד. בעזרת השם שבוע הבא זה נקרא י' אב, בעזרת השם שבוע הבא זה י' אב, יום חמישי השיעור כרגע. ברוכים תהיה ש... מסתם מה שעד אז בעזרת השם יתגלה משיח, אז נעשה שיעור ובריקודים ובשירה ובשמחה. והוא נרשם? אמן. שיר המעלות לדוד, לולי אדוני שהיה לנו, לולי אדוני שהיה לנו בקום, לחיים ולעונו ובחר, מים שטבונו נחלם, לעברה נפשנו המים הזו. לדוד ברוך למלחמה אז ימצאו הרודד מתחתי אדוני מעדם תדעהו בן אנוש ותרד גם בערים של העיצך ותומם של הידך ממים רבים אלוהים שחדש הפוצד דוד עבדו מערב רעה פצני והצילני מיד בן אליך אשר פיירתי ושבי מנה אשר בננו גדעים מעודנים בלבורם בנותינו חזביון מחוטבות צוננו מניבות מרובבות
אלופינו מסומנים, אין ארץ ואין יוצאים. וצבחה ברחובותינו, אשרי העם שכך לו, אשרי העם שאדוני אלוהם לנצח בגינות מלחושר, אלוהים יחולנו מן הערכנו. לעולם אדוני יברך ניצב בשמיים, לעולם אדוני שמיים, לעולם אדוני לעולם אדוני לעולם אדוני לעולם אדוני לעולם אדוני דברך ניצב, לעולם אדוני נעים, לעולם אדוני נעים, לעולם אדוני לעולם אדוני רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו ולאבותינו, שתעשה מה שמך הגדול, הגיבור, הטהור והנורא, הנכתב ואינו נקרא, ולמען תפילת הרבים המפילים תחינתם לפניך, ומען תינוקות שבית רבן שלא חטו, ועבר פיהם הטהור, יעמדו לנגד עיניך, וחוס וחמול ורחם, על כל בניך, בני רחומך, בני אברהם, ישחק ויעקב, כל היהודים, על כל ישראל, על כל חיילי ישראל, על כל אנשי הביטחון, ביבשה, באוויר ובים, כל מקום ומקום שהם נמצאים. תהשם תשמרם, תפרוס עליהם סוכת שלומך, ותעמוד להם למינם, לחזקם ולהצילם ולהושיעם, והבד והשמד כל הקמים עלינו לרעה. אמן. ורעפר עצתם, וקרקן מחשבותם, והשב גמולם על ראשם. חרבם תבוא וליבם קשתם תשברנה. הוצאו עצה ותופר, דברו דבר ולהקום כמר. ונאמר אדוני, הפיר עצת גויים, איני מחשבות עמים. תיפול עליהם, אמתה ופחד, בדור זרועך ידמוקה ונקה, ונדימו זרועך בדור. אנתי פה ליהו כמו ספני רוח מלאכנו ודחי סטן רע ביניהם ויאבדו זה את זה חשו הלכו יאבדם ויכניעם וירים כוכב עמו ישראל ויחזיר כל החיילים בריאים ושלמים ויחזיר כל השבועים בישועה וברחמים ויחזיר את כל החולים לבתיהם נער פנה להם וקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות, ונשמע ונתבשר בשורות טובות, ויהפוך את הימים האלה למועדים טובים ולרגלים ולשמחות ונסו הנחות, ויתגלה קץ משיחי בשובה ונחת, ומראה בימינך ברכה ירפא את כל חולי ישראל, וכללה מרפא את מורנו ראש הישיבה רבי משה בן פאימה, תמיד עד עשר בת שירתי לה, ודברה בת רוחה. דבר רחמת מזל, ודוד בן תמר, דני ברחל, וגל בת אורנה, שלמה בן איראן, ושרה בת ציפורה, ברכה רבת רבקה, עידית בת עליזה, ויצחק בן בת שבע, אבנר בן סלטנה, ולחנה בן שנה, את ניסים בן רחמה, אשתו רחל בת שובה, בת שמחה, יצאו בת מרותי בת ג'וליה, ואת מזל רחמה, ורחמים ציפורה, דורית בת שולמית, שמה בן שולמית, ברכה חיה, יעל נפתאי ואתה יחזר ותשוב את כל הדסק דוגה גונסטר דוגה גונטה מר בת מדבורה בת
גד במילים. לא נשאר טוב, אתה עושה סטגל, שטרון, אדון עושה. שמו שבמרות ולמתם. ולמיכל בת דבר הרוחמה בליצחק. ומיכאל בן מרגליסה שם. שמו שבמרות ולמתם. ולמזל בת אליהו ואהו. רבני דליה. השם יברך אתכם, שלום בן תמי, ו... שבע בטרין. רונית בן מסעוד, דובר בי מרדכי בן מסעוד, ועליס, עליה בת שמחה, שמואל בן שמחה, שמואל מימון בן שמחה. רבי חיים בן זרה, רבי עקב בן זרה, רבי יפאל בית יפה, מרים בת מתלם חיטה. איך? אפשר להגיד. משה בן דבורה, הרב משה שטרן, הוא ביקש לנשאר. הרב? משה שטרן. תרם רבי משה בן דבורה, שמרפא אותו. בשורות טובות. ברוך אתה. ברוך חי העולם. שרה בת רחל. הרב שטרנבוך ביקש, הבן שלו ביקש מלכה מיקווה, אמרה את זה גם